הפרעה דו-קוטבית או מאניה דפרסיה מאופיינת במצבי קיצון ושינויים חדים במצבי הרוח. כדי לספר לנו על הטיפול במחלה ואילו שינויים חלו בשנים האחרונות, גם בתפיסה וגם בטיפול, נדבר עם דוקטור אמיר מנדל, שהוא פסיכיאטר. דוקטור מנדל, איך אנחנו מגדירים הפרעה דו-קוטבית, הפרעה או מה שפעם קראו מאניה דפרסיבית או מאניה דפרסיה? הגדרה באמת השתנתה בשנים האחרונות, או התרחבה, בעצם לא השתנתה אלא התרחבה. הפרעה דו-קוטבית היא הפרעה שנמצאת בקטגוריה של הפרעות האפקטיביות, הפרעות במצב הרוח. היא הפרעה שבה מצב הרוח הוא הגנרטור, הוא המוביל, והמחשבה, חיי המחשבה וההתנהגות הולכים בעקבותיה. כלומר, היא הפרעה שמתבטאת בשינויים חדים, קיצוניים, דרמטיים במצב הרוח, ובעקבותיהם שינויים בתפיסת המציאות ושינויים בהתנהגות. זו הפרעה דו-קוטבית, כלומר יש בה גם גלים של דיכאון וגם גלים של ההפך מדיכאון, מה שאנחנו קוראים מניה או היפומניה, כלומר תקופות של פעלתנות יתר, נמרצות יתר, בזבזנות, מצב רוח מרומם והתלהבות רבה מאוד. אנחנו יודעים מה גורם למחלה? אנחנו לא יודעים מה גורם למחלה. אנחנו יודעים שבמהלך ההתקף ואפילו לפני ההתקף מתחוללים איזה שהם שינויים בפעילות במוח, שאמצעי הדמיה חדשים מודרניים, ה-PET-CT וה-Functional MRI, כלומר אותם אמצעי הדמיה מודרניים שמראים לא רק את המבנה של המוח אלא גם את הפעילות שלו, אנחנו יכולים להראות שישנם איזה שהם שינויים במבנה וברמת הפעילות של המוח בכמה וכמה אזורים. אבל זה מראה לנו משהו מהאיך, משהו מהמנגנון, אבל לא משהו מהלמה. בדיוק, זה לא אומר לנו למה זה קורה. לא אומר את הלמה, נכון. למעשה הגורם העמוק הבסיסי למחלה איננו ידוע. יש איזה קו תורשתי, קו גנטי, יש במחלה הזאת? כן, כן, למעשה זה אחת, מבין ההפרעות הפסיכיאטריות, זה אחת התורשתיות ביותר. זו מחלה שרצה במשפחות באופן יחסית מובהק, ויש קו תורשתי, הייתי אומר, חזק. עכשיו, האנשים קופצים במרכאות ממצב רוח אחד לשני, או שהם יכולים להיות בדיכאון, והלך תהיה תקופה שהם מתנהגים באופן רגיל, ואז פתאום תהיה מניה, הם יבזבזו כסף, הם יקלו בתים, הם ימכרו את הבית כדי להשקיע אותו באיזה שטויות, הם ידברו הרבה בלי הפסקה, או שזה עובר מיסטר ג'קל למיסטר הייד. כל הצורות האלה, כל הצורות שתיארת יכולות להתרחש. כלומר, יכולים להיות מהלכים מהירים יותר, אם נסרטט את זה בגרף, יכולים להיות מהלכים מהירים יותר, מהלכים איטיים יותר, יכול להיות אנשים שיש להם גל מני, ואחר כך פתאום תקופה של שקט, רוגע, איזון, ואחריו גל של דיכאון. נפוץ יותר המצב שיש גל מני, מה שתיארת, אנשים פעילים, מדברים, מבזבזים כסף, קונים, עושים מהלכים חסרי שיקול, ואז בסמוך לכך גל של דיכאון. יכולים להיות אנשים שיש להם תקופה ארוכה משך שנים רבות, רק גלים של דיכאון, וחושבים שיש להם מחלה חד-קוטבית, מחלת דיכאון נטו. ואז כעבור שנים רבות פתאום מופיע גל מני שמגלה שבעצם ההפרעה הייתה הפרעה דו-קוטבית כל הזמן, אלא שהיא הסתתרה. כלומר, המהלך איננו אחיד, איננו קבוע, המהלך הקלאסי הוא התפרצות של גל מני ובעקבותיו גל של דיכאון. אבל המהלך הקלאסי בפירוש איננו המהלך היחיד שאנחנו מכירים, ולמעשה בשנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר צורות מגוונות ושונות של ההפרעה הזאת. יש איזשהו טריגר, יש איזשהו דבר שיכול לגרום למצב לפרוץ? להוציא את האדם, נגיד, שהיה תקופה מסוימת מאוזן? שאלה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו, חלק של הטריגרים הוא משמעותי, אבל קשה מאוד לחמת אותו ולהסביר אותו. ככל הנראה יש הרבה טריגרים. אירועי חיים קשים וגם טובים, כנראה יכולים להציט את ההפרעה. התרגשות גדולה, פתאום מינוי לתפקיד בכיר, שינוי בחיים, נישואין, דברים מסמכים, קרה שהציטו ככל הנראה התקפים מניים. אירועים הפוכים, קשים, אירועי אבל, יכולים להציט גל דיכאוני, אבל גם התקף מני. כמובן, הקלאסיקה שבקלאסיקה, לידה, שזה אירוע שבאופן שכיח במצבים שמתחבט הפרעה ביפולרית, יכול להיות הטריגר הראשון להתקף מני או לגל דיכאוני קשה. ישנם טריגרים מפתיעים יותר. ראיתי אנשים שאחרי דיאטה קשה, דרמטית, קיצונית, פתאום פיתחו התקף מני. כלומר, איזה שם, הייתי אומר, ששינוי גדול, דרמטי, רגשי או גופני, יכול להיות טריגר להתעוררות של התקף בכל אחד מן הכתבים. באיזה גיל מתחילה המחלה? או שבוא נגיד, מה החולה הצעיר ביותר שהובחן כחולה מנו-דפרסיבי? התשובה ככה, אז אלה שתי שאלות. כן. הפרעה יכולה להופיע בכל גיל,
אבל השכיח ביותר הוא גיל העשרה, סימנים ראשונים, וגיל העשרים המוקדם, התפרצות ממש מובהקת של ההפרעה. אם אתה שואל על הצעירים ביותר, יכול להופיע גם בילדות. בדרך כלל אחרי גיל ההתבגרות. בדרך כלל אחרי גיל ההתבגרות, ולמעשה כבר במהלך, אם אתה בוחן לאחור ברטרוספקטיבה, תמצא כבר בגיל ההתבגרות את הסימנים הראשונים של ההפרעה, בדרך כלל. אם אמרת לנו בתחילת דבריך, שיכול מאוד להיות שאדם יהיו לו רק גלים דיכאוניים, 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 ובאחרית ימיו פתאום יופיע איזה גל מאני. זה נדיר, אבל זה קורה. כן, אז יש מצבים שלפעמים אתה לא יכול לעשות את ההבחנה עד שמופיע המצב השני. או יש לך אדם שהוא תמיד עליץ ושמח, כן, כמו חכם מימון. כן, תמיד טוב לו ותמיד הוא שמח, ופתאום בגיל מבוגר הוא חוטף את הדיכאון שלו. יש, שוב, כאמור, כל המצבים האלה קיימים באופן, למעשה מעולם לא הוגדרה, רשמית לא קיימת ההגדרה של מחלה חד-קוטבית מנית. כלומר, זה תמיד דו-קוטבי. כאשר אנשים הם תמיד עליצים ושמחים מניה, הגורל חתום על פי הספרים שתמיד יהיה להם, שמתישהו יופיע הדיכאון. אם כי, בניסיון הפרטי של כל רופא תמצא את הפציינט, שהוא מחכה שיופיע לו דיכאון, אבל הוא אף פעם לא רואה את זה, שיש לו רק גלים מאניים. מי מחכה, החולה או הרופא? גם וגם. גם וגם, זה כמו שאתה מחכה שהנעל השנייה תיפול. אתה מחכה לגל הזה. אבל יש, שוב, כאמור, הצורות הן באמת רבות ומגוונות. למעשה, לא זו בלבד שקשה להגיע, כמו שאמרת, אנשים שיש להם גלים של דיכאון ודיכאון, והגל המאני או ההיפומאני מופיע מאוחר, ואז קשה להגיע להבחנה, זה מסבך קצת את הטיפול, מכיוון שכל עוד אתה רואה רק גלים של דיכאון, אתה מטפל רק בנוגדי דיכאון. כן. ולא בטוח אם הטיפול רק בנוגדי דיכאון, כאשר בעצם ההפרעה המסתתרת היא הפרעה ביפולרית, לא בטוח שהוא יעיל דיו, לא תמיד משוכנעים שהוא יעיל בכלל. ולהוסיף על כך, שכאשר אתה מטפל בעקשנות ובעקביות מספקת בנוגדי דיכאון ומוסיף עוד ועוד ולא משיג תוצאה, בסופו של דבר ייתכן שתצליח לגרום להתקף המאני באמצעות נוגדי הדיכאון. כלומר, אחת הצורות של הפרעה דו-קוטבית היא מה שנקרא הפרעה דו-קוטבית מסיפוס 2, שאחד המאפיינים שלה, שהגל המאני מופיע בעיקר בהשפעת טיפול. במילה אחת, יותר נשים, יותר גברים, ונעבור לטיפול. בהפרעה דו-קוטבית יש לנו פחות או יותר חצי-חצי, נשים וגברים. בדיכאון אנחנו רואים הרבה יותר נשים. בהפרעה דו-קוטבית אנחנו רואים בערך חצי-חצי. אין איזה חלוקה מוחקת. מה בזמנו היו נותנים, אני מדבר על זה, היו נותנים ליטיום קרבונט, זה היה תרופת הבחירה, ליקרביום, והיו, מה קורה היום? היא עדיין תרופת הבחירה, בהרבה מאוד מובנים, היא עדיין התרופה הקלאסית, היא עדיין תרופה טובה, סולידית ובטוחה כדי לטפל בהפרעה ביפולרית. אבל היום השתנו התפיסות בהרבה מאוד מובנים, גם מהטעם שציינתי כבר שהצורות של הפרעה ביפולרית שאנחנו מטפלים בהן הן מגוונות יותר וגם קלות יותר. אנחנו מטפלים בהפרעה ביפולרית גם באותן צורות שבעבר דיברנו על אישיות ציקלוטימית, על מצבי רוח משתנים. היום אנחנו רואים יותר כהפרעה ביפולרית ונוטים לטפל בטיפול תרופתי. גם אנשים שנוטים מצבי רוח שמחים ולא רק חולים, לא רק קיצוני. נכון, לא רק את ההפרעה הקלאסית הקיצונית עם המאפיינים הפסיכוטיים, אלא גם הצורות היותר עדינות. הרבה פעמים אנחנו מבחנים כהפרעה ביפולרית ורואים הרבה יציבות, אי יציבות בחיים והרבה נזקים, ולכן אנחנו נוטים לטפל בטיפול תרופתי. מה הטיפול שנותנים היום? מה הטיפול בחירה? היות שליטיום הוא טיפול בעייתי שמצריך ניטור תקופתי סולידי אחרי הנתוני מעבדה של הליטיום, אנחנו נוטים לגוון את הטיפול ומשתמשים כמייצב. ליטיום הוא בעיקר שייך לקבוצה אחת של תרופות אנטי, של תרופות למניה דפרסיה, וזו הקבוצה של מייצבי מצב רוח. הקבוצה הזאת מתחלקת מצידה לשתי קבוצות. אחת כוללת את הליטיום הקלאסי שהזכרת, שהוא חזק ויציב, והקבוצה השנייה באה מהנוירולוגיה, אלה הקבוצות, התרופות האנטי-אפילפטיות. כל התרופות האנטי-אפילפטיות, או לא למעשה כל, אלא חלק מהתרופות האנטי-אפילפטיות, התגלו גם כמאזנות מצב רוח, וחלק מהן אנחנו שואלים אל הפסיכיאטריה, הן רכות יותר מהליטיות, נוחות יותר לתפעול, קצת פחות תופעות לוואי, ולכן משמשות לעתים קרובות כחלופה לליטיום, כחלופה ראשונה לליטיום, כמייצב מצב רוח. ונותנים אותם ביחד עם הליטיום? אפשר לערבב, אפשר לתת אותם ביחד עם ליטיום, ואפשר לתת
כל אחד מהם לחוד. אז זו קבוצה אחת מייצבי מצב רוח. אבל הרבה פעמים בהפרעה ביפולרית, מכיוון שגילינו שזו הפרעה פרוויזיב, היא יותר גדולה ויותר מסיבית ממה שחשבנו. היא משפיעה על החיים לא רק במהלך ההתקפים, אלא גם בין ההתקפים. יש ביטויים של אי יציבות. אני עוצר אותך פה, כי אני רוצה לדבר מילה על יציבות, ואנחנו מסיימים כבר, על יצירתיות. בהפרעה ביפולרית, כלומר, אתה רוצה לדבר על אותו, מיתוס. חצי דקה. אתה רוצה לדבר על אותו מיתוס שאנחנו אומרים על הקשר בין הפרעות פסיכיאטריות ובין יתרונות. וההפרעה הביפולרית היא ההפרעה היחידה בפסיכיאטריה עד כה, כן. שבה מצאו במחקר שיש קשר בין קיומה של ההפרעה ובין יתרון מסוים. חוקרת חשובה מאוד בארצות הברית, פרופסור ננסי אנדריאסון, הראתה במחקר שלחולים עם הפרעה ביפולרית יש יצירתיות גבוהה יותר מאשר לקבוצת אוכלוסייה רגילה. זה משהו שפסיכיאטרים התרשמו ממנו בעבר, אבל הראו את זה גם במחקר, היא הוכיחה את זה. והפרעה ביפולרית, בייחוד בטייפ 2, יש רמה גבוהה מיוחד של יצירתיות. יש קשר כנראה בין המנגנונים של ההפרעה ומנגנונים של יצירתיות. וככל הנראה, האנשים עם הפרעה ביפולרית יותר יצירתיים, לפחות בחלקם מן הציבור. ולכן צריכים להיזהר עם הטיפול בהם. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור מנדל, ולכם הצופים בבית.